היי לכולם, מה קורה? תקשיבו, היום יש לי יום הולדת 11, אז בעצם בואו להתאפר איתי, לעשות מסרת פנים קודם כל, ולהתאפר. בואו נתחיל לעשות עם מסרת פנים קודם, ואז כאילו אני אחזור לכם אחרי 10 דקות כזה. וואו, זה ממש אלוברי כזה, אבל זה מגניב. טוב, אני הולכת לראות כמו דוב פנדה, אז נא לא לצחוק. ואתם יכולים לצחוק. תכתבו לי מזל טוב בתגובות. נו. לא. זה קפוא. זה קפוא. אמא, זה קפוא. אמא. אמא, זה קפוא, זה לא מצחיק. זה לא מצחיק. אני לא יכולה לצחוק. אוי, נכנס לי לאף. תכתבו לי מזל טוב בתגובות כזה, ואני אתן לכם לבבות. זה קפוא רצח, אבל אני צריכה את זה. כי מה לעשות שיש לי יום הולדת? אני חושב עליך, עברה השנה. כל מה שעברתי ואיך כלום לא השתנה. יש לי יום הולדת. וזה תמיד אותה מסיבה. מה? מה קרה? אני יודעת איך אני נראית. ראיתי מהמצלמה. טוב, נראה לי שסיים. לא עבר 10 דקות. טוב, אני אחזור לכם כעבור 10 דקות. טוב, תקשיבו, עבר 10 דקות. אני תמיד נראית מזעזע אחר כך. אל תיאגע. טוב, אני אחזור לכם אחרי שאני שותפת פנים. טוב, אז חזרתי אליכם, שטפתי פנים והכל, שטפתי את הפנים, תקשיבו, האור שלי לא רואים, אבל הוא באמת חלק רצח. תקשיבו, אני מרגישה אותו והוא חלק בטירוף. אתם הסברו לי להתאפר. בואו נתאפר. טוב, קודם כל גבות. אני ממש משקיעה באיפור, כאילו באמת, שלא תבינו לא נכון, אני משקיעה רצח. טוב, אני חוזרת לכם רגע, שכחתי משהו. טוב, אז חזרתי לכם. בואו נעשה קונסילר.
טוב, תקשיבו, אמא שלי קנתה לי את הקונסילר הזה מביוטי קר, משהו מטורף, תקשיבו, באמת. אין דברים כאלה, אין אימהות כאלה, כאילו אמא שלי האמא הכי טובה בעולם. אני אוהבת אותה הכי בעולם, באמת, כאילו. ואני גם אצלם לכם את היום הולדת. כזה. אמא שלי באמת כאילו השקיעה בטירוף, אתם לא מבינים כמה היא השקיעה. היא אשכרה הלכה בשבילי לקנות את כל הדברים האלה לירושלים ולרמי לוי ולטבריה. סבבה שזה 2.5 נסיעה מפה, שזה מלא זמן. במיוחד בשבילנו שאנחנו כאילו ממש רחוקים מטבריה. לא נגיד אנחנו גרים בקריית גת שזה פחות חצי שעה וזה עוד סבבה. יש גם עוד מקומות ממש קרובים לטבריה, נגיד בית שאן זה 50 דקות ואנחנו 2.5 סבבה. אז גם קנתה לנו בגלידה גולדה, היא קנתה לי יוגורט. תקשיבו, אני חייבת להעלות לכם תמונה של היוגורט. אתם באמת, כאילו אתם תהיו בשוק. אומייגאד, מה קרה לי לקונסילר? מהמם. טוב, בואו נשים לו פלו. תקשיבו, אתמול הדודה שלי היה יום הולדת 18, ויש לה חברות שאוהדות מכבי תל אביב. אני רק בית"ר ירושלים. כל אחד יש לו דעה אחרת, אני כאילו לא בא לי גם לריב על זה באינטרנט, ברשת כאילו. יש כל מיני, אני גם אוהבת באר שבע. כי מסרנו את הכלבה שלנו לא מזמן לבאר שבע. וכאילו כל פעם שיש משחק נגד בית"ר באר שבע, נגד בית"ר ובאר שבע, אני אוהדת את שתיהם. מי שמנצח כאילו יותר טוב, אבל בואו, אנחנו לא אמורים לסכסך בין זה, גם כי זה, בואו, זה רק איזה קבוצות כדורגל, אז לא צריך באמת כאילו להגיד זה יותר טוב, זה יותר גרוע, זה. כל אחד טוב כמו שהוא, באמת, כאילו שכל אחד טוב כמו שהוא ולא צריך יותר מזה. תראו מה גיליתי. יש לי אותו אחד כזה. אומייגאד. טוב. אז קיצור, כל אחד טוב כמו שהוא. לא צריך להבדיל בין ההוא יותר טוב להוא, וההוא יותר זה, וזה. כולם שווים וטובים כמו שהם, לא צריך את ההשוואות. הוא ניצח יותר, הוא ניצח פחות, הוא ניצח יותר, הוא ניצח פחות. טוב, אז אני אחזור לכם. טוב, אז אני בעצם סיימתי הכל. אני רגע אלך להביא את עזר פרחים, שיהיה כזה יותר יום הולדתי. הגעתי.
I wanna poop, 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 and a bark your body. Quack, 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 I wanna take your body. טוב, יאללה. אז אני אצלם לכם ולוג של היום הולדת. ביי.